כמה דקות מאוחר יותר המצלמה שוב נדלקת, ונתניהו פורס בפני מארחיו את משנתו המדינית, בלי מרכאות, בלי מסכות. מתחילים עכשיו להבין את פירוש הסיסמה יש איזה כאן. יש איזה כאן, יש איזה כל מה ההבדל, מה ערפאת רוצה? הוא רוצה התנחלות אחת גדולה, קוראים לתל אביב. כן, כן, זה מה שקראתי שהיא באה מאנגליה אומרת, גם תל אביב היא התנחלות. מבחינתם, לדעתי גם המים הטריטוריאליים שלנו. ודאי. אבל זה שהם רוצים אותנו בים, כן, אבל בים... האנגלים כרגע מקדים מלחמת, אני חושב שזה ישבור אותנו. לא העיקרי, קודם כל לתת להם מכות, לא רק מכות כל כך מכירות, שהמחיר יהיה כבד למצוא. כרגע המחיר לא כבד למצוא. התקפה רבת היקף על הרשות הפלסטינית. דוד על פחד שהכל מתמוטט. לא פוחדים, צוחקים להם יראו לנו לתוך הישב וצחוק ופשוט הם לא פוחדים. זה מה שמביא אותם ואז רגע, אבל אז השוק מהעולם יגיד מה, אתם כובשים? אתה לא מפחד מהעולם ביבי. במיוחד היום עם אמריקה, אני יודע מה זה אמריקה. אמריקה זה לא שאפשר להזיז אותו בקלות, להזיז לכיוון הנכון. הם אומרים שהם בעדינו, אבל כאילו... לא יפריעו לו. אז שאם אנחנו עושים לזה משהו, אז הם... יש שווה, אז נניח שהם אומרים משהו. אז אמרו, 80% מהאמריקאים תומכים בנו. זה אבסורד, יש לנו שם תמיכה כזאת, ואנחנו אומרים מה נעשה עם ה... תראה, הממשל הוא היה פרו-פלסטיני בצורה קיצונית. לא פחדתי לתמד שם. לא פחדתי להתאבד עם קלינטון, לא פחדתי להתאבד עם אובמה. ולא נכי את המחיר הבינלאומי אני משלם, אז עדיף לי כבר לקבל תמורה. תמורה לאגרה. אוסלו, מילא הבאנו להם דברים עכשיו אנחנו לא יכולים לקחת אותם חזרה, הם לא ייתנו לנו אותם חזרה. קודם כל, אוסלו זה מערכת, אתה צודק. א', אני לא יודע מה אפשר לקחת. יש לו דעות פוליטיות, תאמין לי. הוא אמר לאריק שרון דברים שאני אמרתי לו, זה לא דעה של ילד, הסכמי אוסלו זה אסון. כן, זה את יודעת ואני ידעתי. יפה, אז חשבתי שראש הממשלה... נכון, אבל חשבתי שראש הממשלה כן ידע, ויעשה הכל כדי איכשהו לא לעשות דברים קריטיים, כמו מסירת חברון. מה היו הסכמי אוסלו? הסכמי אוסלו שהכנסת חתמה עליהם. שאלו אותי לפני הבחירות, כן, בתנאי כפוף להדדיות וצמצום הנסיבות. אבל איך אתה מצמצם את הנסיבות? אני אתן פירוש להסכם שיאפשר לי להפסיק את הדירה הזאת לקווי 67. איך עשינו את זה? הסכם אוסלו קבע בשעתו כי ישראל תמסור בהדרגה שטחים לפלסטינים בשלוש פעימות שונות, אלא אם בשטחים האמורים יימצאו התנחלויות או אתרים צבאיים. כאן מזהה ביבי פרצה. אף אחד לא אמר מה זה אתרים צבאיים מוגדרים. אתרים צבאיים מוגדרים, אני אמרתי אלה אזורי ביטחון. בקעת הירדן, מבחינתי זה אתר צבאי מוגדר. נכון. זה אוקיי. יישובי בית שאן, עמק בית שאן. לך תגיד. אבל אז הייתה שאלה, מי יגדיר מה זה אתרים צבאיים מוגדרים? קיבלתי מכתב מקריסטופר אליי ולערפאת באותה לשון שאומר שישראל בלבד היא זו שתגדיר מה הם את מיקום האתרים הצבאיים האלה ואת גודלם. עכשיו, הם לא רצו את המכתב הזה, אז לא נתתי את הסכם חברון. הפסקתי את ישיבת הממשלה, אמרתי, אני לא חותר. רק כשהגיע המכתב, תוך כדי הישיבה, אליי ואל ערפאת, חתמתי על הסכם, והשררתי, היה חתום קודם. למה זה חשוב? כי מאותו הרגע עצרתי בעצם את הסכם. ולמרות זאת, אדם משלנו, סליחה, שידע שזו תרמית ושאנחנו יכולים להתאבד עם הסכם אוסלו, נותן באמת לדוגמה את חברון. זה אף פעם לא היה. חברון זה קורה. זה קורה, זה הדבר שקורה. אחד מהרבנים המפורסמים שאני מאוד מכבד אותו, רב של ארץ ישראל, אמר לי, מה היה אבא שלך אומר? הלכתי לאבא שלי. אתם יודעים קצת על העמדות של אבא שלי? הוא לא בדיוק יונה צחורה. אז אבי שמע את השאלה, אמרתי לי, תגיד לרב שהסבא שלך, הרב נתן מיליקובסקי, היה יהודי חכם. תגיד לו שעדיף לתת 2% מאשר לתת 100%. וזו הברירה שעומדת כאן הפרק. ואתה נתת 2%, ובזה עצרת את הנסיגה הזאת במקום 100%. החוכמה היא לא להיות שם ולהישבר.
החוכמה היא להיות שם ולשלם מחיר מזערי. כראש ממשלה. לא, אבל הוא צריך. תודה רבה. תודה רבה. תודה שאני משתתפת בזה. אתה משחק בזה? כן. לא נראה. אוי. אין גבול לבושה. אין גבול לבושה.